הפעלת מצב הגנת ילדים וביטולה בבר המים תמי 4 Edge Plus. מצב הגנת ילדים מונע מילדים קטנים להשתמש בבר המים למזיגת מים חמים או פושרים. כדי להפעיל את מצב הגנת ילדים בתמי 4 שלכם, לחצו לחיצה ארוכה על כפתור התפריט, בחרו הגדרות. דפדפו בעזרת כפתורי החיצים ובחרו הגנת ילדים. לאחר מכן, בחרו מופעל. כדי לשמור את הבחירה שלכם, לחצו אישור. עכשיו מצב הגנת ילדים מופעל. כדי למזוג מים חמים או פושרים, לחצו והחזיקו את כפתור החזק ואת כפתור לחץ בו זמנית. אם תרצו להפסיק את מצב הגנת ילדים, דפדפו בעזרת כפתורי החיצים ובחרו הגנת ילדים. לאחר מכן, בחרו מופסק ולחצו אישור כדי שהבחירה שלכם תישמר. שימו לב, כדי למנוע מצב שתחברו את הגנת הילדים בטעות, המערכת תבקש אישור נוסף כדי לוודא שאתם באמת מעוניינים לבטל. זהו, עכשיו אתם יודעים איך להפוך את התמי 4 שלכם לבטוח יותר גם לקטנטנים.